היי כאן אליעזר ממשחקי הכיף, והפעם אנחנו שמים פילים אחד על השני ומגיעים לגובה במשחק עכברים על הגובה. המשחק מיועד לשניים עד חמישה שחקנים מגיל ארבע ומעלה, למרות שגם הקטנה בת השנתיים שלי מאוד נהנית לעשות את המגדל היפה הזה עם העכברים. המשחק לוקח בערך 5-10 דקות, מאוד כיף עד שהכל קורס, ואז אנחנו רוצים לבנות את הכל שוב פעם. המשחק של מוטוריקה עדינה, שבו נצטרך להיפטר מהעכברים שלנו במגדל של פילים. מאוד משעשע, במיוחד שהכל קורס וכל העכברים הולכים לשחקן היריב. כל הפרטים בסרטון. תודה רבה לכל האנשים החדשים שהצטרפו לערוץ ועשו סאסקרייב. ממש כיף לי לראות את כל המצטרפים החדשים. תודה רבה. תעשו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים. ועכשיו... פה איזה עדר של פילים פתאום. בואו נראה איך משחקים עכברים על הגובה. עכברים על הגובה, מטרת המשחק היא להיפטר מכל העכברים. אוקיי, אז כדי להכין את המשחק אנחנו נחלק עכברים לכל שחקן, אוקיי? זה הריבועים האפורים האלה, אתם רואים שיש פה פרצוף של עכבר. במשחק לשני שחקנים נחלק 12 עכברים. במשחק של 3 ו-4 משתתפים נחלק 10 עכברים לכל שחקן. במשחק של 5 שחקנים נחלק 8 עכברים לכל שחקן. נשים את פיל אחד כרצוננו במרכז. את כל השאר כרגע יהיו מהן בקופה. ועכשיו אפשר להתחיל לשחק. את שאר העכברים אפשר להחזיר לקופסה. מהלך התור, כל שחקן לוקח את הקובייה, התכלת הזאת היפה, זורק אותה, ורואה מה יוצא. אוקיי, יצא לי 3. וואו, 3 זה רציני. אוקיי, אז יש לנו כאן בקובייה 1, 2 ו-3 יצא לי, ויש גם פיל. אז אם יצא לנו 1, 2 או 3, אז זה כמות העכברים שאנחנו הולכים לשים. אז יצא לי 3, יצא לי 3, אז אני אשים 3 עכברים על אחד הפילים שמופיע פה. אני לא יכול לשים אותם בצד, אלא רק בערימה שנעשה להם כאן. לשחקן השני יצא 2, אז הוא שם אותם למעלה. כמובן שאתם יכולים לשים איך שאתם רוצים, כל עוד הם לא ייפלו. ובוא נגיד שיצא לי פיל. אוקיי, אם יוצא לי פיל, אני בוחר את אחד הפילים שיש פה בצד, ואני שם אותו כאן על הערימה. אוקיי, מתחילים לגדול. אוקיי, יצא לי נגיד עוד פעם פיל. צריכים להיות פה מאוד מדויקים ולא להפיל את הפיל. אוקיי, שחקן הבא יצא לו אחד. והוא בוחר איפה לשים. שימו לב שלפילים האלה גם יש מקום פה על האף לשים. יש, הצלחתי. אסור לשים את כשאני שם את העכברים, אתם צריכים לשים להם לשים את זה רק עם יד אחת. אוקיי, ואת הפילים כמובן שאתם יכולים לשים איך שאתם רוצים. אי אפשר ככה, אבל אפשר גם ככה הפוך, שהוא יהיה על הראש. אין שום בעיה עם זה. אוקיי, יצא לי 3. אני אנסה לעשות את זה, זה לא קל. לא חייבים גם את כולם ביחד, אפשר אחד אחד. וואה, מתחיל פה להתנדנד הסיפור. אוקיי, הצלחתי. יצא לשחקן השני 1. הוא מניח. יצא לי 2. אוקיי, נחמד, נשארו לי רק עוד 4. אז אם אני אצליח לי... אופה, אופה. עדיין לא נפל. 1, 2. בינתיים זה מחזיק מעמד. השחקן השני זורר. צריך לשים 2. שימו לב, אם קורה מקרה ונגמרים לכם הפילים, ועדיין יוצא פיל, אתם תצטרכו לשים את כל העכברים שנשארו לכם. בום! וואו וואו. טוב, במקרה וזה נופל, שזה בעצם הכל עניין במשחק, כל העכברים שנפלו
עוברים לשחקן, לשחקן שהפיל את המגדל, כמובן שכל הפילים חוזרים חזרה לקופה, ניקח פיל אותו אחד או אחר, ונמשיך לשחק. ואני ניצחתי, נגמרו לי כל העכברים. איזה כיף. יש לכם אפשרות גם לשחק במשחק שיתופי, קחו לכם מספר עכברים שאתם רוצים ותתחילו לבנות כאן מגדל ביחד במטרה אחת כדי להיפטר מכל העכברים. אתם יכולים לעשות משחק כזה שהיא להגיע למגדל הכי גבוה, כל פעם תנצחו את עצמכם. זה בכל זאת משחק מאוד נחמד של יציבות שאפשר להשתפר בו. איזה יופי, כל הפילים פה בערימה אחת, ונראה אם נצליח לשים עליהם עוד. אז זהו, גם את המשחק הזה אתה יכול למצוא בחנות שלנו של משחקי הכיף. תעשו לייק שעוד אנשים יראו את המשחק המצחיק הזה והנחמד. תחצו על להירשם כמנוי ותוכלו להכיר עוד המון משחקים טובים וכיפים כאלה. נתראה בסרטון הבא. ביי.